למה? כי אתה יכול לדמיין את עצמך מבזבז רק 16,000 שקל, אתה לא יכול לדמיין. עד כדי כך שאמרנו נותן לך 20, אמרת גם ניסה אני נותן חלק למישהו, נכון? עכשיו, אבל אם יהיה לך 20 כל חודש, כל חודש, אתה תשתמש בהם. אבל אז במסעדה של 500 שקל, יש לנו בתפריט, תראה, אם היום אתה הולך למסעדה, אתה אומר, אני ב-20,000 שקל מזמין את כל התפריט, נכון? אבל אם עכשיו נגיד קיבלת 20,000 שקל, הלכת למסעדה אחרת, אתה אומר, כדי להזמין את כל התפריט, אני צריך 100,000 שקל. אז תקבל את ה-100, אתה עכשיו תלך למסעדה, ואז תראה שם, בתפריט שם, הבקבוק, הבקבוק יין עולה 100,000 שקל. מה, אני לא יכול? לא, מה, אני רוצה לחיות, מה, אני קובע את אותו יין, אני צריך יין, צריך את היותר טוב. כן, אבל זה תמיד בהתאם... אין איזה סוף! אתה מסכים, אתה חושב שיש לזה סוף? לא, אין איזה סוף. אין איזה סוף, זאת אומרת, לא משנה כמה תתאמץ, אתה תמיד תרצה יותר. זה כן. בשביל מה להתאמץ? תקשיב, נגיד שמישהו תחת סתירה, נניח. ואני אומר לך, אם תלחם בו, תקבל סתירה מצד השני. חייב, 100% אתה מקבל עוד סתירה. תן לך בו. אתה אומר, טוב, תן לי סתירה. מה זה נתן? מה זה נתן לך? אתה נמצא בבעיה, אתה חולה במחלה שקוראים לה מחלת הרצון. ולא רק אתה, כולם. אפילו אני חולה במחלה הזאת. הנה לדוגמה, אני רוצה לדבר איתך, זה גם מחלה. עכשיו תקשיב. מה זה מחלת הרצון? כל מה שתקבל, אתה תרצה לשנות. אתה תרצה יותר. תמיד, לא משנה מה. נגיד שעכשיו אני נותן לך להיות אלוהים. אתה רואה להיות אלוהים? קיבלת. עכשיו, אתה חושב שאתה רגון? אתה גם מתחיל לעשות בלגן. בוא נזיז את השמש לפה. בוא כדור הארץ לשם. טוב, לא רוצה כדור הארץ. בוא ניקח את האור, שים שם. אף אחד פה בעולם לא מרוצה מעצמו. אפילו אלוהים הוא לא רגוע, כל הזמן עושה פעולות. אתה מבין? אבל אולי הפעולות האלה קורות... לא כמו שאנחנו מבינים. מה? לא כמו שאני מבין, אני לא מבין איך אלוהים פועל. אבל אתה מבין שאתה עצמך, לא משנה מה יהיה לך, אתה תרצה יותר, נכון? זה כן. אז בשביל מה להתאמץ? ככה, מה שאני זוכר את עצמי, מה ש... זה לא נכון, כשהיית ילד קטן, לא רצית להתאמץ. אמרו לך תתאמץ, אמרת לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. תזהר, לא זה, תפחידו אותך. לא, לא, אל תפחידו אותי, אני לא רוצה שתפחידו אותי. נכון? ואז הרגילו אותך להתאמץ. לא. כשאתה ילד קטן. לא, זה לא ככה, זה פשוט... כילד קטן. בתוך משחק. כי רצית, כי התחשבת לך כמשחק. לא כי חשבת שתהיה מאושר אם תשיג את זה. למה? תקשיב, אתה רצת. אם אתה תשחק יותר טוב, אז ירצו יותר אנשים לשחק איתך. קודם כל, זה כבר שאתה גדול. לא, לא יהיה. בגיל שנתיים, שלוש נגיד. אתה מספק, לא אכפת לך, יהיה, לא יהיה, מה יהיה, לא בעיה שלך. זורם כרגע. אם אף אחד לא רוצה לזרק איתך, אתה לא רד יותר טוב. עכשיו הכדור רק שלי, לא? נכון. אבל אז נכנסת כבר לחישובים. פה ישחקו איתי יותר, ישחקו איתי פחות. זה משחק חברתי. נכון, אבל זה כבר כשהמוח שלך התפתח. כשהתחלת להיות קונספירטיבי, מי יקרה יותר טוב, מי יקרה פחות טוב. בוא נלך איתך מכיוון אחר, עוד כיוון, בסדר? בוא נתחיל מההתחלה. אתה רוצה לעבוד, ואתה מפחד. להקים עסק, ואתה מפחד. מה שאתה צריך לעשות, זה להבין שלא משנה מה יקרה לך, זה בסדר. אתה צריך מה שהוא אמר, להבין שזה משחק. אבל אם אתה לא מבין שזה משחק, אתה תמיד נדפקת. לא משנה מה קורה, רע לך. אבל אם אתה מבין שזה משחק, אז אתה לא מפחד להפסיד. נגיד שאתה משחק מונופול, אתה מפחד להפסיד את הכסף? לא. אתה גם מפחד. כן. אבל כאילו. בכיף. כן, כי זה בגלל משחק, אתה יודע שזה משחק. זה מה שאמרתי לכם. אז מה דעתך לחשוב אולי שהחיים זה משחק? אולי כל החיים זה משחק. אני אולי אנסה לשקר לעצמי כאילו זה משחק, אבל אצלי זה לא משחק, בשביל זה משהו רציני. תקשיב, אתה בפעם האחרונה שבדקתי, ראיתי שאתה בן אדם, נכון? כן. אם אתה בן אדם, כנראה שתמות בסוף, נכון? כן. אז אם אתה חושב שתמות בסוף, נראה לך שתמות או לא? מה אתה חושב? בסוף. מה שבא לך, אם תרצה תגיד לא, זה גם בסדר. כן, בסוף, בטח. וכמה שנים? 50 שנה? מאה, מעטי אלה.
70 שנה. 70 שנה מהיום, אתה, יש מעליך אבן. נכון? גם זה לא בטוח. תקשיב, דמיין, תחפרו. כן. הכניסו אותך, שמו למעלה אבן, הלכו הביתה. זה נכון שזה יקרה? כן. כמה שנים תשאר שם? הרבה שנים, נכון? אבל זה... עכשיו, אם אתה יודע שבסוף אתה מת, ושמים עליך מצבה, מה אתה לחוץ, מה יקרה לך? אתה מפחד, אולי אני אאבד את כל מה שיש לי, ואז מה? גם ככה לא סוסתם מאבד, זה ברור. נכון. אבל... בסוף, כל מה שתרוויח, יקרו לך, אתה יודע איזה כאב לב זה? אתה תתאמץ, תגידו לך אחר הכל, מעבירים למישהו אחר. קמתי בבוקר, אתה לוקח את החיים אותם לידי ברצינות, אתה חושב שאתה תייר, שאתה חושב שאתה תושב קבע. אתה תייר, טוריסט, תבין, אתה בא מבקר, חוזר. אוקיי, אז מה? אתה רק פועל, אתה כאילו אחד מהפועלים. אלוהים, יש לו תוכנית. הוא רוצה שהעולם יתפתח. אתה אחד מהפועלים, הביאו אותך לפה לעבודה זמנית. 70 שנה תעבוד, תפתח, זורקים הלאה. צריך להחליף טוב, זה בכל מקרה מחליפים את העובדים. לא משנה אם תצטיין או לא תצטיין, הלאה. אז מה אתה לחוץ כל כך? מה אתה לחוץ? בעצמאי כל רגע. כן, ואם יוצאו, יכולים עכשיו לפטר אותך. בכל זאת יכולים להחליף, עד כאן, תמשיך הלאה. זהו. היי, ביי. כן, אבל זה דברים ש... רגע, זה לא נכון. שמה? זה דברים מעבר, זה דברים שאני לא יודע. אתה לא יודע שאתה יכול למות בכל הזמן? זה אני יודע, אבל מה יקרה אחר כך אני לא יודע. מה אכפת לך מה יקרה אחר? מה זה אין לך? אני בא להגיד דבר אחר, ביחס למה ש... אם אתה מבין שאתה בסוף הולך למות, אז מה אתה לוקח את החיים האלה ברצינות יותר מדי? כי אני לא יכול לא לקחת אותם ברצינות יותר מדי. לא, אתה לוקח אותם ברצינות יותר מדי, כי אתה חושב שזה משפיע עליך בצורה רצינית. נגיד שתפסיד את כל הכסף שלך. ונניח שיפילו עליך תיק ויגידו שאתה חייב הרבה כסף. אוקיי, okay, אז החיים שלי יותר קשים. אז מה? אני אסבול יותר. אז מה? מה לדוגמה? מה תסבול? שמה יקרה? אני צריך לעבוד 12-14 שעות. אז אתה עבוד 12-14 שעות, מה קרה? אסבול יותר. אז תעבוד 12 שעות. לא. ככה עובד 24 שעות. רגע, ואם תעבוד 12 שעות ביום, 12 שעות ביום, דרך אגב, הוא לא יודע שאם היה לו עסק בחברה, הוא כאן עובד יותר מ-12 שעות ביום. כיוון של השימוק באינטרנט שזה משהו אחר, לא... זה כסף קל. אתה רוצה שאני אסביר? לא, זה כסף קל, אבל זה בסדר. כן, אתה... אתה תמים. אתה תמים. היזמים עובדים קשה פי אלף מכל האנשים שאתה מכיר בעולם. תבדוק. יזם זה מישהו שלוקח את כל הסיכונים של העסק על עצמו. זה נכון, כי הוא לוקח את כל האחריות עליו. אתה יודע, בלילה, אתה אם אתה שכיר, אתה בלילה לפחות ישן. אתה אומר, מה אכפת לי מה שיקרה? לא בעיה שלי. יש מישהו אחר שצריך לדאוג מה יקרה. אבל אם אתה יזם, אתה לא עובד 12 שעות ביום, אתה עובד גם בלילה, אתה עובד באמצע שינה, אתה עובד בסוף השבוע. יש יזמים שעובדים 16 שעות, יש יזמים שעובדים 4 שעות. אבל זה יזמים שלא צריכים לעבוד אולי. כן. אז הם כבר יזמים. יזם זה לא אחד שעובד, כאילו יזם... לא, אתה. עכשיו בוא נתקדם. מה אמרנו? אמרנו... על איזה כיוון הלכתי איתו? העניין של לסבול 14 שעות. כן. נגיד שתעבוד 14 שעות ביום, אז מה יקרה לך? ואם תעבוד 14 שעות ביום, מה יקרה? אני אסבול יותר. רגע, מבחינתך לעבוד זה לסבול? אם אני אעבוד 14 שעות ביום. לא, למה זה לסבול? יש דרך אגב אנשים יזמים שעובדים 14 שעות ביום ונהנים מכל רגע. זה יותר בכיוון של העסק שלך, שאתה, יש לך משהו משלך. אבל אתה יזם, אבל... אמור, כבר דרך כלל יזם. אוקיי, זה יזם, אז אם אני גם אגיע לך קצת 14 שעות ביום, אוקיי, אז אני אעבוד, אבל זה משהו שאני יודע שזה שלי, זה לא משהו ששכיר שאני מקבל. אני בסדר, אבל זה... לא, אבל מה מפחיד אותך? אני לא מבין. אתה מפחד להקים עסק שמה יקרה לך? אתה מפחד קיים? לא, לא, לא. זה שעות בתור כאילו חובות. אני... הבנתי. תעבוד 14 שעות ביום, ואז תסבול 14 שעות ביום. למה לעבוד זה לסבול? במה לדוגמה אתה חושב שיתנו לך? אם אני אעבוד עבודה פיזית, בטח שאני אעבוד. בוא נגיד, רגע, בוא נגיד שיתנו לך לעבוד ביום 14 שעות, בסבלות. רגע, מה אתה מדבר? אם הוא יפסיד הכל... הוא אומר, אם אני אפסיד הכל, ואז אני אהיה בחובות, והשופט יחזיר אותי לעבוד 14 שעות ביום. רק שזה יפסיד את זה? כן. לא, אבל זה עובד מולי, אתה מדבר איתי. אוקיי, נניח שיגיע להגשים את מה שהוא רוצה ויצליח, אוקיי?
איך הרגשה תהיה? השאלה? לא, זה כבר עזבנו את זה, זה כבר זרמנו את זה, עכשיו אנחנו בכיוון חדש. לא, אני אומר, האם זה היה שווה, זה היה מרגיש שהחיים שלו שווים? לא, זה כבר בדקנו, בכל מקרה הוא ירצה עוד, זה כבר בדקנו את זה קודם. לא, אבל האם הוא הרגיש שלחיים שלו יש משמעות, שהם שווים, שהם נותנים לו את האושר שהוא רוצה? זה כבר שאלנו קודם, וגילינו שהוא בן אדם שלא משנה מה תיתן לו, הוא תמיד ירצה יותר. בסדר, אבל בהנחה שהחיים האלה נשווים וששווה לחיות אותם למען המטרה הזאת, האם אם הוא לא יגשים את הדבר הזה, איך הוא ירגיש באותו רגע שיניחו את האבן? הבנתי, אחרי שמניחים את האבן זה לא משנה לך מה קרה קודם, מה אכפת לך מה קרה? בסדר. אחרי שניחו את האבן, שניחו את האבן. אבל יותר שקט לכם. אם אתה הולך אחרי האבן, זה כבר לא משנה, אתה מניח שאניח הולך את האבן, אתה אומר, זה כבר לא משנה מה עשיתי, בכל מקרה, בכל מקרה לקחו לי את זה. בכל מקרה זה כבר לא בשליטתי, זה לא שלי, הם עושים מה שהם רוצים, ואני אגלה לך סוד, 1,000 שנה מהיום, גם אנחנו, גם כדור הארץ הזה לא יהיה בכלל. מה הכלב? מקסימום. נגיד, מקסימום טעיתי, עוד 1,000 שנים, תחפש אותי. אני אומר, כל כדור הארץ הזה, יכול להיות שהולכים להשמיד אותו טיק-טק. תבין, 3 פצצות, אין כדור הארץ. זה לא מסובך כל כך להשמיד את כדור הארץ, תבין, אתה... שכל מדינה תלחץ על הנשק הזה. זה מספיק מדינה אחת, שתיים שלוחצות, במקומות הנכונים, ולא משנה מה עשית ותכננת, אז עמד. אתה צריך לחפש כדור לכת חדש. למה קוראים לזה כדור לכת? שאתה הולך, לא, לא, לא. עכשיו בוא נחזור לסיפור שלך. אמרת שאני מפחד שאם תקים עסק, תפסיד את הכסף, ואז תצטרך לעבוד הרבה יותר קשה לשלם את החובות, נכון? כן. קודם כל, אתה יודע, זה לא נכון. בן אדם שיש לו הרבה חובות, אתה חושב שהוא עובד יותר קשה? הוא לא עובד יותר קשה. אתה מכריז על פשיטת רגל, וזהו. מה אתה חי? יש לך קצבאות, יש דברים. כן, אבל זה לא חיים, זה... למה זה לא חיים? יש מלא אנשים עשירים אפילו. שיש להם הרכב רשום על שם זה, הבית רשום על שם זה, זה רשום על שם זה, לא, זה מוכן. יש אנשים שיש להם חובות, אתה יודע שהטייקונים הכי גדלים במדינה, יש להם חובות יותר ממה שיש לך, ויותר ממה שפעם יהיה לך. הטייקונים, יש להם חובות של מיליארדים, אתה יודע את זה? אבל בגלל שהם חייבים כל כך הרבה כסף, אז אומרים טוב, טוב, נו, שישאר לך, מה אני אקח לו. יהיה פשיטת רגל. יהיה מה לקחת לגמרי. אתה יודע, ארצות הברית, כמה כסף היא חייבת? כמה. יותר ממה שאתה יכול לספור. אבל אף אחד לא בא לבקש את הכסף, כי אם תבקש את הכסף, יגיד אין לי. אין לי. אין לי את הכסף, מהקטנים, אין לי שקשה לקחת. עכשיו בוא נמשיך עוד פעם. בוא נניח, חוץ מזה ברמה הפרקטית, בוא נגיד שתיכנס לחובות. אתה לא צריך לעבוד 14 שעות ביום. אני יודע, זה כאילו יתקזז, אם זה 100,000 שקל, אז כל חודש אני אחזיר משם 1,000 שקל. נכון, נכון, אז מה הבעיה? לא, זה לא הבעיה. ובוא נניח שתעבוד 14 שעות ביום, נגיד שעכשיו יתפסו אותך